خليفة. سلام عدني قسم الله. سلام خا خليفة. ما شلون خا؟ بالسنة جنبه ما يفوت هذا يفيد. لا ما دنتي بزوم أونلاين أدني. أنت مكسر مون. أنا كل كون يرצה לברך אותך כנציג ממשלת איחוד האמירויות ונציג נאמן של השייח מוחמד בן זייד, מנהיג גדול, על התרומה שלך לשלום. זה שלום היסטורי, אמרתי, זה לא רק בין מנהיגים, זה בין העמים, אתה מבטא את זה, תרתי משמע. אז באמת, מברוק ותודה רבה לך. תודה רבה לכל היהודים והישראלים באיחוד האמירויות, ואני מקווה לראות אותך בקרוב. אני מאוד מחכה לראות אותך גם באיחוד האמירויות, אבל אני רוצה גם לראות אותך פה. אז אני מבקש, זו בקשה אישית שלי, שאתה תצטרף למשלחת שתבוא לארץ, אתה תתקבל פה באהבה גדולה, כמו שקיבלתם את המשלחת שלנו. בעזרת השם. בעזרת השם, אדוני. תודה רבה. אינשאללה. תודה. תודה, אדוני.